עד לפני שעה קלה היינו רחוקים, עכשיו יש הקלה גדולה, בוכים וצוחקים, כי זה חיבור של נשמות, זה קשר אמיתי, ותחושות טובות חמות מלוות אותי. כמה טוב שנפגשנו, מה אני בלעדיכם, יחד התרגשנו, כל זה בשבילכם. כמה טוב שנפגשנו, כאן פנים אל פנים, השירים שאהבנו, תודה על השנים. אתם איתי בכל מצב, מלווים אותי, מביט באור לבכם עכשיו, אור שהולך איתי, כי אתם נותנים לי כוח לתת לכם שמחה, את לבכם אליי לפתוח לי רווחה. כמה טוב שנפגשנו, מה אני בלעדיכם, יחד התרגשנו, כל זה בשבילכם. כמה טוב שנפגשנו, כאן פנים אל פנים, השירים שאהבנו, תודה על השנים. שיר המויאל, שיר מויאל. בראבו שתיצון, למרות שלא הכרתי את עופרה, האם להכיר? סניף עופרה, טוב לדעת שיש גם בנות בסניף עופרה. מרכז שפירא. אני לא שומע את ראש טורים, כולם להרים לנויה המדריכה. לא לפחד להתאהב, שישבר הלב, לא לפחד בדרך לאבד, לקום כל בוקר ולצאת אל החיים ולנסות הכל לפני שיגמר, לחפש מאיפה באנו ולחזור בסוף תמיד להתחלה, למצוא בכל דבר עוד יופי ולרקוד עד שנופלים מעייפות או אהבה, מכל הרגעים בזמן למצוא אחד לאחוז בו, להגיד שהגענו, תמיד לזכור לרגע לעצור ולהודות על מה שיש ומאיפה שבאנו, לחבק אותה בלילה, כשהיא נרדמת אז כל העולם נרגע, לנשום אותה עמוק, לדעת שתמיד אני אהיה שם בשבילה, לא לפחד להתאהב, שישבר הלב, לא לפחד בדרך לאבד, לקום כל בוקר ולצאת על החיים ולנסות הכל לפני שיגמר, לחפש מאיפה באנו ולחזור בסוף תמיד להתחלה. חברים, אנחנו מתחילים אחד, כולם להתקרב, רוב א' כל לכאן. חופשי, הקשב, חופשי, הקשב,
עמוד דום. רובע. עמוד נוח. גימל. עמוד דום. רובע. עמוד נוח. גימל. רובע א', אנחנו עדיין מחכים לכם שתגיעו למפקד. חופשי. רובע. הקשב. גימל. הקשב. גימל. עמוד דום. רובע. עמוד נוח. גימל. עמוד דום. רובע. עמוד נוח. גימל. חופשי. רובע. הקשב. היום השלישי של המחנה. חופשי. רובע. הקשב. גימל. חופשי. רובע. הקשב. גימל. היום השלישי של המחנה זה היום הכי חשוב. זה היום הכי חשוב כי היום השלישי מדבר על חומה ומגדל. חבר'ה, מי שחשב שהמעפילים מגיעים לארץ ישראל כדי לשבת רגל על רגל הוא טועה. זה נגמר ופתאום בא לי להישאר, זה מוזר, נזכרתי קצת מאוחר שהיה לי הכל ועכשיו כבר לא בא לי ללכת. זה מוזר, אני לא רגיל לשחרר את העבר, בניתי מכונת זמן, זה היה כדי לחזור ולראות את כל זה עוד פעם. אוקיי, בקיץ הזה אני אלך לים לבד, זה לא רע, זאת התחלה חדשה, אם היה לי הכל אז יהיה לי הכל גם עוד פעם. ואני לא מצטער אם זה נגמר קצת מהר, אני שם על ההר, כבר לא חי בעבר, זה לא קל בנפרד, אבל בסוף גם זה יהיה טוב. נתראה בקרוב. מה עשינו היום? עלינו לארץ ישראל. רגע, בנות. מה עשיתם היום? עשינו היום, אז זה כמו שאתם רואים, אני הסתובבתי, כי אני לא יודעת מה להגיד. אני הסתובבתי בעולם, אני כושית. אבל לאן עליתם היום? לארץ ישראל. היינו מעפילות. זה מרגש. מאוד מרגש. מתי, איך היה לך? היה לי משלם. 24 שעות של אושר צרוף, הצמחנו כנפיים, התחלנו לעוף, הרוח והשמש שילטרו דואט. בתוך כל המרוץ הצלחנו להאט את הקצב, והעצב התהפך למתוק. אחרי כל המילים למדנו איך לשתוק. 24 שעות של אושר טהור, השארנו את הרעש, המינוס מאחור, תפסנו איזה סרט סתם באמצע היום. ירדנו אל החוף, התחלנו קצת לנשום את החופש, והחושך מפוצץ כוכבים. טרפנו זה צור, כי היינו למה? לא. למה אתם אוהבות אותם? למה אתם אוהבות? אריאל מלכה. כל החמודים פשוט. גם שחר, ומי עוד? שחר, יאיר, אז רגע, מה הסיבה? כולם פשוט כאילו, הבנתם כאילו כולם, וואו, הם פשוט פוגרים, פרווה? שיעות כזאת, חמודה, כן, הם כאלו זורמים כאלה, למרות שהם כזה, הם לא מעלו של האיכס בנות, התרחקו, הם מעלו של... לא מעלים בנים, הם לא דניאל רב, למרות שהוא גם, אבל... אז איזה בנים? של יאללה בנות, יאללה כל הבנות זה? לא, היא. זה בנים. לא, הם כאלו... לא, פשוט לא זה ולא זה, אז בגלל זה אתם אוהבות אותם? צילמתי את אריאל מלכה, לא אכפת לו, צילמתי אותו. קאמרה כריזי זורם, וכשהם שכבו פה בחזרה בסצבת, אמרתי ליקי, אתה יכול שכה לחזור לשם, אני רוצה לצלם אתכם? הוא
והוא חזר לישון, הוא הקשיב לי. מי זה? אליקים נזרי. הוא מתחולה עליי. וואו, חתונה. הוא שרוף עליי. תקשיבי, כן, נו, אליקים נזרי, הרב בן, אוקיי, פיזית הרב בן, הוא עומד ככה וחרח. ונעמה נדחפה. למה נדחף? לא, זה תמונה עם אליקים? כן, רואים את כולכם, מודעת בקבוצה. ככה. למה? נדחפה. והוא הסתובב אחרי זה לבוא אלייך. ואז נתקע לי. אז כזה. קיצר, יצאנה היה שעות השחר הבנים. הבנתי. אל תשתכי, תודה רבה לכל. אני אומר תודה לך. אני מבקיע בך. אני אומר עכשיו. זה נגמר! מאוד מהר! השנתיים הכי מהירות שהיו לי אי פעם. אנחנו לא נתראה בקרוב, נכון? לא נברח. אני הסמל של ארצות הכל, אפשר לסקר, לומר בגאווה, אני הכי אם לנעום ליפול, דקוקים בארץ שעות, כולם ביחד. יהי שלום! איזה יום שלא יחזור, רק אנחנו והאור, בואי נסחוט אותו עד הטיפה האחרונה. לא תנצחו אותי, לא מנצחים אותי. מרזו, תתקשרו לי או יצלו את המייקה. מי מבוסם? אמר לי באמת הזה וואי וואי, רק בלעדיי, הוא לא שותה, לא מעשן ולא זז בלעדיי. וואי, זה נרגיש. וואי, למה זה עושה לי ככה? וזה יום